ערב טוב עם ישראל היקר, האולפן הפתוח מירושלים בירתנו הנצחית והשלמה, כאן באולפני ערוץ 20, תוכנית מלאה עשירה עם החומרים שלכם, הסרטונים שלכם, התגובות שלכם, גם פרסום ראשון שאיתנו עוד מעט על משהו שתראו איך סתם עוצרים יהודים, סתם, ממש סתם, בגלל שזה קשור בערבים, ממש סתם, עוד מעט הפרסום הראשון הזה כאן, תהיינו גם עוד כמה דקות, גם תהיה איתנו גם חברת הכנסת מאי גולן, אנחנו נעקוב אחר פעילות החקים, מה הם עושים למען עם ישראל, אנחנו נבדוק את כל הדברים האלה, וגם נספר לכם איך מנסים באחד ממשרדי הממשלה לעשות עלינו סיבוב. מנסים לעשות עלינו סיבוב, אבל אנחנו לא פריירים, אנחנו בודקים הכל, עובדים על הכל, אז כשמנסים לעשות עלינו סיבוב, אנחנו עולים על זה מהר מאוד, עוד לפני הסיבוב. נספר לכם גם על זה אחר כך. אחד השרים או אחת השרות צריכה להתכונן לתוכנית הזאת היום ולעקוב אחרינו. עורדין אילן ציון, אהלן. אהלן. מה שלומך? מצוין. מצוין. כן. בגס לא הציק לך, הכל בסדר. הציק לי מאוד, יהיה לי הרבה מה להגיד היום על זה. יהיה לי הרבה מה להגיד, כן, טוב. כולם גם, דרך אגב, אין תוכנית שלא מגיעים סרטונים או תגובות שקשורות לבגץ. אביך חג'בי. ערב טוב, ערב טוב לצופנו הרבים והמתרבים. למדת משהו, משפטר. כן, למדנו. למדת. טוב, כן, אז עוד שנייה תיכנס לכאן חברת הכנסת מאי גולן. אתם יודעים, כאן בתוכנית הזאת אנחנו מביאים את הדברים שאתם מביאים מהבית, מביאים אותם ומנגישים אותם. מה לעשות, צריך להנגיש במדינת ישראל, כי יש 120, הם עסוקים. הם עסוקים, יש להם כל כך הרבה דברים לעשות. אז אנחנו צריכים להזכיר להם מה לא נעשה, איך מזכירים להם. אתם שולחים לנו סרטונים, אנחנו מראים על המסך, והם נזכרים. לא רק הם, גם גופים שונים, גם המשטרה רואה פה דברים ופתאום היא מתחילה עצה רצה. אתמול נתנו כנסות מהעירייה למפגני שמאל, עוד מעט הולכים לעשות להם איזה עוד סיפור שם, לא נחשוף עכשיו. וראו כאן איזה תלונה, אז המשטרה התחילה למהר. יש עוד הרבה דברים, ספר לכם כאן בהמשך, אבל לפני הכל, חברת הכנסת מאי גולן. ערב טוב, התגעגעתי. התגעגעתי אליך, קודם כל, מותר לי להגיד. קודם כל, את מאלה שיצאו מהאקווריום, אז זה בסדר, יש כאלה עדיין באקווריום. בוא, אז בוא, תהיה אמיתי. רוצה להיות תכלס? אני לא באקווריום. הנה, התחילה, זאת אי אפשר לקחת, אתה ישר בום, טרח, וזה הלאה. לא נכנסתי אליו, לא הייתי בו מעולם. זה אתם בליכוד, זה אקווריום. אגב, אבל יש כמה, דרך אגב, בחנות דגים, יש אקווריום של הליכוד. אגב, שם 30 ומשהו, 30 בערך, יותר קצת איזה. ימין הזה בכלל אקווריום מוזר, כאילו, זה אקווריום. האבנים והצמחייה פה, והדגים של ימינה בכלל בצד השני, הם לא קשורים לאלה שבחרו בכלום. גם את זורק את אוכל הם לא עולים למעלה, הם נשארים למטה. יקירי, אני אגיד לך שגם שאמרת שהם שומעים חברי הכנסת ונציגי הציבור, אני לא יודעת איך זה עובד עם אחרים, אבל אני רואה אותך בקבוע, ואני לא צריכה לשמוע כדי להיות מעורבת. אתה יודע שאני פה על מלא, בשביל זה נכנסתי לכנסת, זו הסיבה שאני פה, בשביל עם ישראל, בשביל האזרחים, אני עושה את מה שהבוחר והריבון מצפה ממני, ולמה הוא שלח אותי לכנסת ישראל. לכן, כל מה שאנחנו עושים למען הציבור, זה לא בשביל אינטרס פוליטי כזה או אחר, זו הזכות שלנו והשליחות שלנו. מסכים עם כל מילה. טוב, עכשיו בואי רק תתני לנו קצת פרטים. חוק החסינות שעלה כאן יחד עם עורך דין אייל פלטה, כן. החלט לקחת אותו מיידית. כן, אז מיד כששמעתי אותך, כמובן, זה היה נראה לי הדבר הכי טבעי ובסיסי לתת חסינות לחיילי צהל. אני יכולה לספר לך שבימים האחרונים אני מתראיינת על זה בכל מיני כלי תקשורת, וכשהם מנסים ככה לנגח אותי, אז הם אומרים לי, מה זאת אומרת? מה, תתני להם את החופשיות לעשות מה שהם רוצים? תתני להם לבצע מעללים נוראים? אמרתי להם, כן, מעללים. בדיוק היום אמרו לי את זה באחד הערוצים, אמרתי להם, תקשיבו. אני רוצה שתבינו משהו, כדי שזה יהיה ברור, שהשיח יהיה ברור. אם אין לחיילי צהל את הביטחון המלא שמגיע להם, אין מדינת ישראל. אתה שמראיין אותי עכשיו, לא, אתה כמובן זה שראיין אותי, לא תשב פה, לא תרגיש בטוח לשבת פה, לא, אתה לא משפחתך ולא ילדיך. וזה כנראה מה שקשה להם להבין. אני אומרת לך, כשאני שמעתי אותך ואת עורך דין פלטק, זה היה נראה לי כל כך בסיסי וטבעי, הרי גם ככה קושרים לחיילים שלנו את הידיים מאחורי הגב. גם ככה מאיימים עליהם, גם ככה כשהם יוצאים להגן עלינו ועל הילדים שלנו ועל הדורות הבאים שיהיו פה, יושבים להם כל מיני מצלמות מבצלם ומשוברים שתיקה ומכל מיני עוכרי ישראל כאלו ואחרים. והם, במקום להגן על עצמם ועל הציבור שהם אמורים להגן, צריכים לחשוב מה יגידו עליהם ואיך ישפטו אותם. זה ביזיון. עכשיו אני אומרת, למרות שמקרה אלאור עזריה היה מקרה חריג בנוף הזה של הצבא, החוק הזה בא כדי למנוע מקרה אלאור עזריה אחרים, שאגב, עד היום סובל מכל מה שקרה לו. זאת אומרת, זה לא סאגה שנגמרה. אני רוצה לדעת שכשחיילי צהל הולכים
לכל מבצע צבאי שהוא, הם יודעים שעם ישראל ומדינת ישראל מגבה אותם לא ב-100 ובמיליון אחוז. זה החובה המוסרית הבסיסית שלנו. אנחנו שלחנו אותם. חד משמעית, אנחנו שלחנו אותם, ואוי ואבוי לנו, בוא, זה מה שאני רוצה להעביר, אוי ואבוי לנו, אם תמשיך אותו אפקט הזריה, ואותה הרגשה של חיילי צהל שהם לא מגובים, והם צריכים כל הזמן, במקום להסתכל ישר לעיניים של האויב, להסתכל אחורה, לחפש מהצדדים את האויב, אוי ואבוי לנו ליום שנגיע לזה, כי מה שלא זוכרים כל אותם מצקצקים בלשונם, זה שזו המדינה היחידה שמוקפת אויבים 24/7 שרוצים להשמיד אותה, 24/7. והחיילים שלנו, זה קו הביטחון שלנו, זה קו האש שלנו, זה מה שמגל עלינו. ואם מישהו שוקל, אז אני באה ומבהירה פה, הנה, לצופים, זה לא כדי להגן על חיילים כשהם הולכים בלילה, על אזרחים ולא יודעת מה הם עושים. זו לא החסינות. החסינות היא כדי שיהיה להם חסינות מלאה כשהם יוצאים למבצע צבאי, ואין יותר חובה מוסרית מזאת. מזל חסון כאן מפרגנת לך, ועוד כמה פה על הנושא הזה, ורחל כותבת, צודקת בהחלט לגבי החיילים שהם ילדים של כולנו. לפני, מאי, שנייה לפני שנמשיך איתך, רק אילן, תראה, שוב, אתה יודע, מאי מדברת, היא לקחה את הנושא של החוק הזה, ומה עובר לי בראש? האם בגץ יעצור את זה? אתה מבין? כל הזמן אנחנו חוזרים לבגץ הזה. לחברים שלך מבגץ, כל הזמן אנחנו חוזרים לשם. קודם כל, אני שואל שאלה... האם זה בגיץ או לא? אני שואל שאלה אחרת, האם אפשר בכלל להעביר כרגע בממשלה הזאת החוק הזה? אני לא יודע. לפי ההסכם הקואליציון. אני לא נראה לי שמישהו שם יכול לא להעביר אותו. זה, לעניות דעתי, קשה לי לראות מישהו... טוב, עם אומץ. לא, אני לא מדבר על... בוודאי, אני לא רואה רמטכ"לים לשעבר לצורך העניין. אומרים, אנחנו לא רוצים להגן על החיילים שלנו בצורה המלאה. אני לא רואה אפילו אנשים מאותו המפלגת... טוב, זה גנץ אמר בסרטון, אני קוראת למפלגת זיוף ביתנו, לא ישראל ביתנו, שצועקים שחיתות שחיתות, ובסוף הם משחקים אותה ימין וצריכים להגן על חיילי צה"ל. אני מתכוונת להפוך את זה לעניין חוצה סיעות, חוצה מפלגות. בעיניי זה אפילו לא עניין מפלגתי. אני מאוד מקווה, אבל זה שלא רוצה לתמוך בחוק הזה שמגן על חיילי צה"ל, בבקשה, שיחשוף את פרצופו. אני בעד. קודם כל, זה מאוד חשוב מה שתוסף מקדם. עצם העובדה שאת אומרת את זה ומעלה את זה, זה נורא חשוב. אני רק סבור שיש איזה אחד שקוראים לו מנדלבליט בדרך, שיבוא ויספר לנו פתאום שזה לא בגיץ ולא חוקי ועוד דברים מהסוג הזה, כמובן הוא יתחיל לקבל גיבוי. רק בישראל מישהו לא חוקי יכול להגיד שמשהו לא חוקי. נכון, מנדלבליט. וכמובן שופטי בגץ כמובן יעמדו מאחרי זה, כי שופטי בגץ בכלל מייצגים את הצד הפוסט-ציוני, בכלל מייצגים את הציונות. לכן ברור שהם ינסו לחבל בחוק הזה, ולכן שוב אנחנו נצטרך להגיע לאותה נקודה שמדברים עליה כל הזמן. אנחנו צריכים לפעול לפרק את הדבר הזה, את מערכת המשפט, ופה מאי גולן וגם חבר כנסת אחרים יצטרכו לפעול פה ולהוכיח את זה שהם פועלים בטירוף, בהתאבדות, כדי בסופו של דבר להעביר חקיקה. אנחנו כמובן איתך פה בעניין הזה, מה לגמרי? רק משפט על בגץ, משפט. תראה, הגענו למצב באמת אקוטי וקשה במדינת ישראל, שבו הנציגות שלנו כמעט מתייתמת, ואני אומרת את זה בכאב, אני חברת כנסת חדשה, אתה יודע, פחות משנה. באמת, זו סיטואציה בלתי אפשרית, קיומית מסוכנת להמשך של מדינת ישראל, שלא יכולה להמשיך. אם אנחנו יושבים פה ואומרים, האם זה בגיץ, האם זה שפיט, מה יגיד מנדלבליט, סכנה, תמור, עזרה קשה מאוד לדמוקרטיה הישראלית ולעתיד המדינה הזאת, זה חייב להשתנות. זה לא אולי ישתנה, זה חייב להשתנות, נקודה. אחרת אני לא רואה המשך סביר מבוסס של המדינה הזאת. צריך שכל חבר כנסת דבר. וגם הפגנה בנושא של בגץ, כן. אנחנו רואים כל פעם את ההפגנות האלה. תראה, אני אגיד לך את האמת. אתה יודע שאני כנה. אני הגעתי אתמול בשמחה ובחפץ לב להפגנה הזאת, שבעיניי היא החשובה ביותר מן ההפגנות, כי אני רואה בבגץ הבעיה המהותית לכל בעיות החברה הישראלית. זו דעתי. אבל הבעיה היא שתי בעיות. קודם כל, אני לא אשקר, היה לי קשה שלא היו שם עוד נציגי ציבור. אני כמובן הגעתי לשם, גם חברי, חבר הכנסת שלמה קרעי, הגיע לשם חבר הכנסת, גם חברת הכנסת לשעבר אסנת מרק וקלנר, שהם עתידים להיכנס שוב בעזרת השם. אבל באמת רציתי שם נציגות יותר ממשית. מעבר לזה, תראה, אנחנו רואים בסקרים היום בישראל שמעל 65, סקרים ממש אחרונים, מעל 65% מהציבור מבין שבגץ מתהלך עלינו אימים יום ולילה. ככה אי אפשר להמשיך. אנחנו רואים שזה אחד מהנושאים שהכי מפריעים היום לחברה הישראלית, בטח ובטח שבתוך המחנה הלאומי. ציפיתי שיותר אנשים יגיעו. עכשיו אני לא אשקר, אני ממאבק של עשור בהסתנות הבלתי חוקית, יודעת שאנשים יודעים לכתוב פוסטים ויודעים לדבר ויודעים לתמוך, אבל לא יוצאים. אני רוצה לפנות פה למצלמה, באמת ב-20 שניות, חברים.
אחרים. אני רוצה שתבינו, אנחנו נבחרי ציבור, נכון. אנחנו בכנסת ישראל, נכון, כדי לשרת אתכם נאמנה. אבל כל התנונות שלכם על מערכת בית המשפט ועל בית המשפט העליון ימשיכו להיפטר רק אם אתם תבואו ותתמכו. אם אתם לא באים ורוקעים ברגליים, אם אתם לא באים ותומכים, אם אתם לא אומרים די, ככה אי אפשר להמשיך. אי אפשר עם הדיקטטורה המשפטית הזאת יותר. גם לנו אחר כך אומרים, וזה מה ששאלו אותי, אגב, בכל הרעיונות. הנה, לא היו אנשים, לא הגיעו מספיק אנשים. אז קודם כל אני רוצה להגיד שאני מעריכה כל איש ואישה שהיו שם אתמול. אני לא מעריכה, אני מצדיעה להם. זה דבר ראשון. ודבר שני, אני אומרת, ובזה אני אסכם את העניין. אני רוצה שתבינו, המאבק למען הפרדת רשויות הוא המאבק החשוב ביותר היום במדינת ישראל, אני עומדת ואומרת את זה. מעל כל מאבק אחר, אם אנחנו רוצים חברה שוויונית, אם אנחנו רוצים דמוקרטיה אמיתית, אמיתית, לא מזויפת, לא של קומץ שלטוני, שמאלני, מסוכן, שחושב שהוא המהות, הבריאה והקיום, אם אנחנו רוצים חברה מתוקנת, חייבים פסקת התגברות. חייבים פסקת התגברות, אני רוצה לקחת אותך גם ממש, גם זה קשור לזה, המסתננים. ביקשת מראש הממשלה, אישר, הבנתי, נכון, נושא של תקנים. תראה, מה שקורה לאחרונה עם פקחי ההגירה זו פרסה אחת גדולה. אני לא יודעת אם אתם יודעים, אבל בשנים האחרונות, כל רשות ההגירה במדינת ישראל, כל כולה, מונה פחות מ-100 פקחים. זה בדיחה. זה לעג לרש. אנחנו יודעים שהיום, חוץ מעשרות אלפי המסתננים האריתראים, יש מעל, ואני עומדת על הנתון הזה, זה נתון של רשות ההגירה, מעל 200,000 מהגרים בלתי חוקיים מרחבי העולם, בעיקר אגב ממדינות אוקראינה, מולדובה, בלרוס וכאלה. בעיה קשה מאוד. ועל כל ה-300,000 האלה, סך הכל שיש לנו במדינה, ואני אומרת לך, נתונים של רשות ההגירה, תכפיל אותם בדרך כלל במציאות, כי זה לא נתונים מדויקים. על כל זה יש פחות מ-100 פקחי הגירה, זו בדיחה. עכשיו בקורונה, לצערנו, יצאו חצי מהם עוד לחלט. בדיחה, אני בישיבת השיעה האחרונה, פניתי לראש הממשלה, אמרתי לו, ככה, זה לא יכול להמשיך. הבטחתם לנו, כשסגרתם את מתקן חולות, שתכפילו לפחות את פקחי הגירה בצורה התחלתית. אני מבקשת שתעשו את זה, כי לא מספיק שמדיניות ההגירה, כמו שאומרים אצלנו, ואני משתמשת בשפה כזאת, בקנטים, אוקיי? מדיניות ההגירה בפשיטת רגל, חד משמעית במדינת ישראל, לא קיימת, אפשר להגיד. אז גם רשות ההגירה והאוכלוסין שזה המבצר האחרון היחיד שנשאר לנו איכשהו להגן על עצמנו, על הפרסה הזאת שקורית פה עם הסתננות בלתי חוקית מרחבי העולם, לא קיימת. ראש הממשלה ענה לי, הבטיח לי שהעניין ייבדק וייפטר, ואני מאוד מקווה שיוספו תקנים בדחיפות לרשות ההגירה והאוכלוסין. אני רוצה לסיים עם גם נושא החוק שאת מגישה וועדה מיוחדת שהייתה כן. בנושא חרמות היום. ועדת החינוך. כן, נושא קצת שונה שאני מתעסקת בו באמת מדם ליבי, החרמות וה... מאוד חשוב, נושא נכון, מאוד כואב נכון, וחשוב. מאוד כואב וחשוב, חרמות ושיימינג, במיוחד בבתי הספר. אני תמיד סיפרתי את הסיפור האישי שלי ומה שאני עברתי עד שהגעתי עד הלום עם החרם החברתי שאני עברתי כשהייתי ילדת אינטגרציה מדרום תל אביב, ככה בצפון תל אביב, ואני ביקשתי מיושב ראש הכנסת יריב לוין לקיים דיון דחוף בוועדת החינוך. היום הוועדה הזאת התכנסה, אני רוצה להגיד לך שהיו שם אמאות ואבות לילדים, אמא אחד שהבן שלה התאבד, אבא שהבת שלו באמת לא מצליחה לחזור לעצמה, הלב שם נקרא לכולנו, היו שם דמעות, היו שם סיפורים קשים מאוד, ואנשים לא מבינים שחרמות בעידן של היום, בעניין של הוואטסאפים והרשתות החברתיות והפייסבוקים והטיק טוק והאינסטגרם וכל הדברים האלה, זה לא החרם שאנחנו מכירים מפעם. זה אנחנו צריכים להגיד תודה כל יום שהילדים שלנו בכלל שורדים את העידן הזה. ואני הגשתי הצעת חוק שגם יזמתי אותה עם יושב ראש הכנסת יריב לוין, כשעוד היה שר התיירות. הצעת חוק תקדימית מאוד, אבל קריטית מאוד, ש... תכליתה היא למנוע חרמות בבתי הספר. היא בעצם להביא את התורה ללמידה בתוך מערכת החינוך של איך להתמודד עם התופעה הקשה ביותר הזאת, כדי שהאוצרות שלנו שאנחנו שולחים לבתי הספר יחזרו שלמים לא רק בגופם, אלא בנפשם, בועז, כי אנחנו לא יודעים איזה השלכות יהיו לילדים האלה עוד 10 שנים, עוד 20 שנה מהיום. אני יכולה להגיד לך, עלה היום לדיון ראש עיריית אילת, ראש עיר חזק, מסיבי, שסיפר על חרם שהוא עבר, על שיימינג. זה לא, אתה יודע, זה לא עובר מאף אחד, לא מספיק כמה אתה חזק היום, זה נשאר איתך, וזו תופעה שהולכת ומתרבה כמו אש, בשדה קוטים, וחייבים לעצור אותה. אז את גם מטפלת בנושא של הילדים, גם חיילים, לפי הגילאים, אנחנו נגיע לכולם, עמדתי מזכנים והמבוגרים, חברת הכנסת מאי גולן, תודה רבה לך. תודה. אנחנו אחרי ההפסקה נספר לכם איזה משרד מנסה לעשות עלינו כאן סיבוב, אבל לא מצליח. לא מצליח, אנחנו בודקים הכל. הגברת השרה היקרה, את לא מצליחה לעשות עלינו סיבוב, בינתיים את עושה סיבוב על עם ישראל, עוד מעט אנחנו נדבר על זה. גם פרסום ראשון בנושא איך עוצרים כאן יהודים סתם, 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 בגלל שערבים מתלונן, עוצרים סתם. למה לא? אפשר? אף אחד לא עושה כלום. נדבר גם על זה. ועל הסרטונים שלכם כמובן, כל זה אחרי ההפסקה.
האולפן הפתוח, חזרנו, חברים יקרים, אנחנו רוצים לספר לכם שמנסים לעשות עלינו סיבוב, אתם יודעים, אנחנו עובדים ובודקים. אני אגיד לכם במה מדובר, עומד גם יהיה איתנו עורך דין בוסי, עורך דין גיא בוסי על הקו, קו הטלפון, ויספר לנו גם במה מדובר והתקנות. אני העליתי כאן בימים האחרונים, סיפרתי לכם איך השמאל הוא זה שדוחף לתחבורה הזאת הציבורית. זה לא שהיא לא תחבורה ציבורית, שלא בלבלו לכם את המוח, ספרו לכם סיפורים אחרים על תחבורה ציבורית בתל אביב, כל אלה בשבת, כל האזורים האלה. זה בא מהמקום הזה של להפוך את המדינה, כמו שאילן ציון תמיד אומר, למדינת כל אזרחיה. משם מגיע הכל. ופנינו השבוע למשרד התחבורה, לברר את הסיפור הזה, למה השרה לא מתקנת תקנות, וסיפרו לנו שהיא לא צריכה לתקן, זה לא תפקידה, ולא זה ולא וזה ולא זה. הלכתי ובדקתי את זה קצת עם ראשי הערים, יועצים משפטיים ברשויות, כמה עורכי דין גם אתם, ועוד ועוד, אבל קודם כל עם עורך דין גיא בוסי שנמצא איתנו על הקו. ערב טוב. ערב טוב, מה שלומך? מצוין. תשמע, אתה כתבת מכתב בזמנו לשר סמוטריץ', שגם הוא עשה עלינו סיבוב בקטע הזה, ממשלת מעבר, לא ממשלת מעבר, גם שם היה אפשר לתקן, אבל הזמן הזה כבר עבר, אנחנו עכשיו עם שרה אחרת, השרה מירי רגב, אתה כתבת מכתב על מניעת הפעלת תחבורה ציבורית בשבת, ציינת כאן את התקנות, את התקנון שאפשר לתקן ולהוסיף, ושזה תפקיד שר התחבורה, כרגע שרת התחבורה, תעשה לנו קצת סדר. טוב, קודם כל, בוא נעשה סדר, אתה מלא להט. תמיד. קודם כל, אני רוצה להגיד שהשרה רגב עשתה עבודה מעולה ומבריקה בתפקידה כשרת התרבות, העזירה מהצדעים והעזירה לרעבים כמי שגדל באשקלון בשנות ה-80 וה-90. תרבות לא הייתה שם, ובזכותה היא העבירה את זה לפריפריה. בזכות השרה רגב יש הרבה דברים אגב, גם קרו דברים טובים, וציינתי את זה לא אחת, גם בנושא הכותל ה... מערבי, עם הרפורמים שניסו לעשות שם הראשונה שהתפטרה מהוועדה, אנחנו פרגנים שצריך, אבל עושים סדר כשצריך גם כן. כן. אמרתי, רק בשביל הלהט. כן, לענייננו. כן, כן, לשון רכה תשבר גרם, אז בוא רק נעבור ונחדד את השאלה המשפטית. יש כאן שאלה משפטית. האם שר התחבורה רשאי להתקין תקנות שיגבילו את ה... איך נקרא לזה? את המבצע הזה של תחבורה ציבורית בשבת? פנו אליי באמת בעבר וביקשו את עמדתי המשפטית. כמו שאתה יודע, אני מומחה למשפט מנהלי וציבורי. ואני כתבתי בצורה חדה קטר, צורה כבדולח, לאחר שבחנתי את החוק, והיא שהשר התחבורה רשאי להתקין תקנות, והוא לא זקוק לשום ועדה בכנסת. זה משהו ששרת התחבורה, או המכתב שלי באמת היה לכבוד השר סמוטריץ' בעבר, אין שום מניעה שהשר בעצמו יתקין את התקנות. אני, יש עורכי דין לך באולפן, כמו שאני רואה, ולכן אני רוצה להקריא מסעיף 70 לפקודת התעבורה. רשאי שר התחבורה להתקין תקנות בקשר לרכב מנועי ציבורי בעניינים אלו. יש אין ספור עניינים, הסדר והגבלה למתן רישיונות, הסדר והגבלה לשימוש ברכב, הסדר והגבלה למתן רישיונות או יותר מהסעת נוסעים, ועוד כהנה וכהנה מן הגורן ומן היקב, ששר התחבורה בסמכותו המלאה, וצריך לזכור חלק מהבעיות שלנו כמשילות, אתם דיברתם עליה, זה שהשרים לא מחליטים או מנסים למצוא דרך אחרת. או חוששים להחליט, צריך גם את זה לומר. אבל במקרה הזה אין מחלוקת, לפחות עמדתי המשפטית היא שאין מחלוקת שהוא יכול להתקין. מה שיקרה אחר כך אני לא רוצה להיכנס. יכול להיות, זה ייתכן שהייעוץ המשפטי שמקבל את כבוד השרה מאחז בהוראות חוק העונשין שאומרות שתקנות הכרוכות בקביעת עונשין דרושות אישור של ועדת הכנסת. אבל זה לא המצב. כאן יש עיריות שהחליטו ביודעין להפר את החוק. אז הפתרון שאני מצאתי הוא פשוט להתקין תקנות מנהליות לפיהן יידרש אישורו של משרד התחבורה להפעלת מערכת תחבורה גם ללא קביעת סנקציה עונשית. הרי כל העיריות האלה, הן תמיד רוצות את כל האישורים. ברגע שהן יקבע שיש עליהן סנקציה מנהלית, אני מדגיש, לא סנקציה עונשית, הן לא ירצו להיות שם. עכשיו, צריך לדבר כללית על הפרויקט הזה. הפרויקט הזה, בין לילה, פתאום מופיע. איפה המכרזים? איפה הנגישות לנושאים? איפה הבדיקות המשפטיות? איפה הכל? ברור שלא נעשה כלום. זה הכל היה כדי לקבוע עובדה בשטח. אני רוצה לחזור רק לחלק המשפטי שלי ולהתנתק מהפוליטיקה. שיהיה ברור, השרה או השר יכולים להתקין תקנות בלי שום ועדה מחר בבוקר. כל מה שצריכים זה רצון. כמו שאתה יודע, אני מעניק ייעוץ משפטי לכל גוני הקשת הפוליטית, אז לא ניתן לחשוד בי באמירה כזאת או כזאת, ניתן לבצע את זה מחר בבוקר. נכון, אני זוכר אותך גם ממרץ אם אני לא טועה, נכון? כן, כן, אני לא רוצה להחליט, אני מעניק ייעוץ משפטי, ענקתי לנשיא התשיעי של מדינת ישראל, לכל מפלגות ישראל, אין מפלגה שלא ישבה אצלי במשרד וקיבלה ייעוץ משפטי. ברגעים אלו אני מנהל דיון נוסף בשם הליכוד,
ומעניק ייעוץ לשוב, לא משנה, למפלגות אחרות. כן, אני רק רוצה להקריא לך, גיא, ככה, כותבת, השרה בתגובה שלחו לנו ממשרדה, השרה מתנגדת להפעלת תחבורה ציבורית בשבת, על פי הסטטוס קוו הנוהג במדינת ישראל זה 72 שנה, בכל הקשור לפעילות הרשויות המקומיות, הנושא מצוי בסמכות משרד הפנים, אשר בתחומי סמכותו ואחריותו הסדרת הרגולציה על העיריות. אז מה, עשו לנו כאן סיבוב? שוב, אתה משתמש במילה... לא, בוא נשים את הדברים על השולחן. אז אני אומר שהתגובה הזאת, בלשון המעטה, איננה מדויקת. אז עשו לנו סיבוב. אני רק מקווה שאת הסיבוב הזה לא עושים במשרד הזה בשבת. כן, אבל זה עזוב. עורך דין בוסי. כן. עורך דין בוסי, בוא, אנחנו... עורך דין חד ומדבר איתך, כן. לא מגלים סדרי בראשית, ותפקידו המרכזי של השר הוא להתקין תקנות מכוח היותו בזרוע הביצועית. של חלק מהזרוע הביצועית של הממשלה. וברור שהשרה רגב יכולה להתקין תקנות בנושא הזה, וזו שאלה, המניע שהיא נמנעת בנושא הזה, זה מניע שאנחנו מניעים, משאירים לשרה רגב. אבל בסופו של יום, מי שיכולה לתת את הפתרון המהיר ביותר בנושא הזה, ולבלום את אותה התארגנות של ראשי הערים וכדומה, זו השרה רגב. שהיא יכולה להתקין את התקנות האלו. אני מסכים איתך מה שאתה אומר לגבי האמירה מחוק העונשין שתקנות שצריכות סנקציות עונשיות צריך קודם כל בחוק, אבל היא יכולה, היא הראשונה שיכולה ובאופן הכי מהיר שיכולה לפתור את הבעיה הזו, כאשר זה אגב כפי שאתה הפנית לפקודת התעבורה אם אני לא טועה, שמכוחה היא יכולה להתקין את אותם תקנות, והיא צריכה לעשות את זה, ויפה שעה אחת קודם בנושא. אז תראה, אני גם רוצה להגיד, סיכמת, שמה את מה שאני אמרתי, אני מסכים לחלוטין, אבל את הטעמים מדוע היא לא מבצעת את זאת, אתה יודע, לאלוהים פתרונים, אני חייב חלילה, שוב, כמו שאמרתי. יכול להיות שהיא לא יודעת, אולי יכול להיות, גיא, שהיועצים של המנכ״ל של האנשי משרד, אולי לא יכולה. לא, אני חושב שאתה... לא יודע, לא נראה לי, אני רק אומר, אני מנסה להיות כמוך עכשיו, להיות ילד טוב. לי זה מאוד נראה דווקא. לא, אני תראה, המכתב שלי נשלח לשר הקודם. חזקה שזה נמצא במשרד התחבורה. אני מוכן להתמודד עם כל יועץ משפטי שטוען אחרת במשרד התחבורה. שיזמינו אותי. יכול להיות שבסוף העמדתי לא תתקבל. אבל אני אומר שמשפטית, קריאת החוק, פשוט בשפה ברורה, אתה יודע, לא צריך לחפש את תכלית החוק. החוק מפורש. ברחל בתך הקטנה מסמיך את השרה או השר להתקין תקנות. שוב, למעט הסנקציה העונשית, מצאתי את הפתרון שנקרא לזה סנקציה מנהלית. אני חושב... אבל ציון גואל, וכך השבת ישמר, שוב. אני חושב... עורך דין בוסי, אני חושב שהיא לא מתקינה את התקנות האלו, מאחר שהיא יודעת מה יהיה תוצאתן של התקנות האלו, כשהם יבואו למבחן משפטי בבית משפט העליון. אז מה? אבל עדיין אתה צריך לעשות את העבודה? ספק. רגע, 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 רגע. אני אומר שכל מי שיש באולם מסכים שאם יש דין, יש דיין. אני הקשבתי לדיון קודם, אני חולק על... חלק מהאמירות, כולם יכולים לפעמים לא להסכים, אבל מהרגע שיש דין, יש דיין, אבל שהשרה תתקין, ונראה מה הפתרון. קודם כל שיתקינו את התקנות, אחר כך נתמודד. אנחנו תמימים כאן שיכולה, והראיתי את המכתב שלך, אני חייב לומר לך, לכמה ראשי ערים, הראיתי אותו גם ליועצים משפטיים ברשויות מקומיות, שעברו כבר מספיק בחיים עם משרדי ממשלה וותיקים. אחד מראשי ערים, ותיק מאוד, מעל 20 שנה, אומר לי, חד וחלק, השרה רגב יכולה, איך אמרת? על הבוקר. לתקן תקנות, והרשויות לא יכולות לזוז מזה. אמנם יש בגץ וזה, אבל זה סיפור אחר. אז בקטע הזה, אני חושב שאתה הסברת את זה הכי טוב שיכול להיות, גיא, גם במכתב וגם כאן, ואנחנו פשוט עוד נמשיך לעקוב איתך יחד אחר הנושא הזה. מן הסתם, אנחנו נמשיך להציק גם בעניין הזה. ותודה לך, גיא. תודה רבה. תודה לכם, נעמתם לי מאוד. גם אתה. ויש עוד הרבה דברים לדבר איתך, אחרים מעניינים, אבל בהזדמנות אחרת, תודה רבה לך. ולך, השרה מירי רגב, את יודעת שאני מחזיק ממך, אני לא סופר הרי אחרים מה אומרים. אני עקבתי אחרי הרבה פעילויות שלך, וראיתי גם הרבה דברים שאנשים יודעים, ואנשים לא יודעים, כל מיני פעילויות שעשית במסגרת הממשלה, במסגרת אחרת, ובעזרה וסיוע. וגם את יודעת לעמוד מול המצלמה ולשים קצוץ, סליחי לי על המילה, על כולם, ולהגיד את האמת שמה שמעניין אותנו בעם ישראל. אני חושב שבעניין הזה של השבת, במיוחד כזה, קודם כל שזה השבת. שבת זו שבת, ומי כמותך נלחמת על הדברים האלה, מצייצת כל פעם קטעים מפרשת שבוע, אני עוקב, את רואה. ונלחמת על הדברים של השבת. קודם כל, זכות גדולה, מעבר לחובה, זכות גדולה, את יכולה לרשום וי ענק לכל החיים. לכל החיים, אני לא רוצה לדבר עד עולם הבא, יש לנו עוד הרבה שנים כאן לעבוד.
אז זו ההזדמנות שלך, השרה מירי רגב, ומה שהתגובה של המשרד שלך, ככה עושים, לא מתאים, זה לא נכון, זה פשוט לא נכון, זה פשוט לא נכון, אין עורך דין אחד ששוחחתי איתו, הגענו ל-20 בערך ומשהו, אנחנו בודקים את זה כבר כמה ימים טובים, אין אחד שלא אמר חד וחלק, יכולה לתקן תקנות. לא אמרו, חייבת, יכולה, יכולה, יכולה. בסמכותה. בסמכותה. זהו, לסכם. אנחנו, אני חושב שהתופעה הזו, התופעה הזו מידע ממש שוב על חוסר המשילות שיש לנו פה. שוב פעם אנחנו רואים שרים שפשוט מפחדים מהצל של עצמם, יכול להיות שמפחדים גם מהתדמית הציבורית שהם יקבלו. היא לא פחדנית מירי רגב, צריך לומר, היא ממש לא. אבל השר אומר לעצמו, רגע, אני אכנס לזה, אני אתקין תקנות, יגיד היועץ המשפטי שאני לא יכולה להתקין תקנות, מחר בבוקר אני אלך לבגץ, אני אפסיד בבגץ, יציגו אותי כמישהי הרעה שרוצה לבטל את התחבורה, אבל אני אפסיד. זה החישובים שלהם. עכשיו, ממילא אין להם כוח אמיתי, ממילא הם כפופים לאותו יועץ משפטי לממשלה, וככה הם גם מתנהגים. לכן אנחנו צריכים להבין, זה שוב היבט של חוסר המשילות. כל הסיפור הזה של הניסיון לפגוע בערכים הכי בסיסיים שלנו כחברה יהודית וציונית הוא מאוד מאוד חמור בעיניי. ושוב, זה אותו דבר שאנחנו רואים פה כל הזמן. הניסיון הזה בעצם של הפוסט-ציונים לחסל את הציונות. נתת לי עוד רעיון טוב למה היא כן צריכה. כדי שמנדלבליט יגיד לה לא. זה רק בשביל זה. כן, כן, כן. רק בשביל זה. טוב, כותבת כאן זהבה גולן, השבת של כל הילדים, כולם צריכים לשמור אותה עוד המון המון. תגובות כאן על השבת, והדווה כותבת, תעלה את מירי רגב לשידור. מירי רגב תבוא בימים הקרובים כאן להתראיין באולפן הפתוח, ונעסוק מן הסתם גם בזה. אני מקווה שעד אז כבר תיפטר הסוגיה, והשרה תתקן את התקנות. אז אחרי ההפסקה אנחנו נהיה גם עם הסרטונים שלכם, גם עם התגובות שלכם, וגם עם פרסום ראשון מרתיח מיד. פתוח, חזרנו, חברים יקרים. בואו נתחיל עם הסרטונים שלכם, הדעות שלכם, השאלות שלכם. רפי אסרף מתייחס להפגנה אתמול, הנה. אז, ערב טוב, רציתי לדבר על ההפגנה שהייתה אתמול ליד המוזיאון. אמנון רמוביץ' בא בכוונה בשביל לחפש חומר על מצביעי הליכוד. שמה הם נותנים לו את הטענה הזאת? היה צריך מישהו תמיד לפני כל הפגנה של הימין, להודיע ברמקול לא להתראיין לאף עיתונאים מהשמאל, ובזה היינו בסוף מסיימים. של מה הוא בא? להכעיס, להרגיז. ברור, ברור. נשיג את המטרה. כן, נשיג את המטרה. אגב, אני לא חושב שהיה סיפור פה של רעיון איתו, לדעתי אמרו לו דברים. אני לא ראיתי אגב את הסרטונים, אגב, שמעתי רק משהו. גם לא ראיתי, למען האמת. גם לא ראיתי, אבל אני חושב שקודם כל זה פרובוקציה של אמנון אברמוביץ'. אני הבנתי שמהדברים ששמעתי שאמרו לו שהוא גייס חמישי ושהוא שקרן, אני חושב שזה דברים אגב די נכונים. אגב, צריך לומר שראיתי את נשיא המדינה שיצא להגנתו, וגם אנשים בישראל היום שיצאו להגנתו של אמנון אברמוביץ', רק מעניין אותי לדעת למה הם לא יצאו לתקוף אותו, כאשר רק לפני שבוע באולפן שישי, האיש הזה אמר שישראל זה מדינת אפרטייד באופן מעשי, שעכשיו תעבור באופן רשמי אם אנחנו נספח. עכשיו, אני רוצה לומר, הדברים האלה... זה נשיא של עם מיוחד. כן, זה ברור. כן. עכשיו, הדברים האלה, אני רוצה לומר משהו, הם כל כך חמורים, זה פשוט בלתי התואר. זה פשוט עלילה אנטישמית חמורה מאוד, צריך להבין. העלילה הזו שישראל זו מדינת אפרטייד, זה עלילה שמשתמשים בארגוני ה-BDS כדי למוטט אותנו. להביא אותנו למצב של דרום אפריקה, שאתם זוכרים ששם הם איבדו את השלטון והעבירו את השלטון לשחורים. רק אצלנו, כשאנחנו נאבד את השלטון, כבר לא יהיו פה יהודים יותר. ואמנון אברמוביץ' הוא זה שמקדם את זה. עכשיו, האיש הזה בכלל לא צריך לדעתי לשדר יותר בשידור, צריך לסלק אותו מחר בבוקר מקשת 12. למה? טוב שימשיך להיות שם, פחות צופים בהם, יותר טוב. אני אומר שאחרי דברים כאלה, תשמע, זה בערך כמו הפרוטוקולים של זקני ציון. אתה יודע, שהם הבסיס לאנטישמיות ואחרי זה לשואה. האמירה כזו כנגד מדינת ישראל, שמדינת ישראל, מדינת אפרטייד, חייבת, היא כבר לא יכולה להיות בכלל בשיח הציבורי. ודרך אגב, אני רוצה לומר... גם על זה צריך איזה חבר כנסת אולי שיעשה איזה תקנה בעניין הזה. יש דברים שלא אומרים. ואני ביקשתי מאנשים לפנות, אגב, לרשות השנייה בנושא הזה, ויש שם איזה נציב כבוד הציבור שקוראים לו דוד רגב, פחות או יותר מאשר כל דבר שהם עושים שם עיתונאים, ועוד כותב לנו ברוב חוצפתו שהאמירה הזו שישראל זה מדינת אפרטייד, זה דבר שנמצא במסגרת חופש הביטוי. אני סבור שדוד רגב גם צריך ללכת יחד עם אברמוביץ'. אני קורא עכשיו ליוליה סמאלוב ברקוביץ', שהיא בעצם יושב ראש הרשות השנייה, לא רק לדאוג לכך שהאיש הזה יסולק סוף סוף מהשידור, אלא גם לדאוג לכך שיקבעו קווים מאוד ברורים של מה מותר להגיד. אני אגב פה חולק עליך, תתפלא. אני לא חושב שרשות שנייה צריכה לתערב מי בשידור, מי לא. המעסיקים שלו צריכים להחליט, כן, לא. אני בעניין הזה שכל אחד יאמר מה שהוא רוצה, ושהציבור יבחר
במה לצפות. כן, אבל אתה יודע איפה הבעיה, בועז? אתה יודע איפה הבעיה? עכשיו הציבור יפסיק לצפות בערוץ 2. מי יחיה אותו? מי ייתן לו את הכסף כמו שעשו לערוץ 13? המדינה, הממשלה. לא, לא, אני חושב שהימים האלה נגמרו, הבינו את הפטנט. זו הבעיה שלי. הבינו עם 10 את הפטנט. אבל בכל מקרה, בנוגע לאברמוביץ', אנחנו, אני חושב שאין חולק שכולנו מגנים אלימות מילולית, פיזית, אין ספק, אני חושב שיש מחלוקת. אבל כשיושב מישהו שמבזה באופן יומיומי את תומכי מערכת המפה הימנית ותומכי ראש הממשלה נתניהו, לא יכול להיות שהוא בא להפגנה כדי לראיין את אלו שהוא מבזה אותם. מה, באולפן הוא מבזה אותם ובשטח הוא מראיין אותם? הוא בא במהלך הראיון, אם הוא ביקש לראיון, הוא בא כדי לבזות את אותם, נכון. והשיבו לו אפיים בנושא הזה. אז אנחנו מגנים כל אלימות, אבל ההתנהלות של אברמוביץ' שהוא יודע שזו התנהלות חד משמעית לבוא לבזות, או איך אומרים, יש איזשהו ממרה בתורה, לאחיס. זה לבוא במיוחד לבוא ולהכעיס ולהדליק את הדברים. ולכן, אני לא, אבל מצד שני אני גם מצפה, באמת, עם אותם, הרי התקשורת צמאה לדברים האלו, הם צמאים לכך שיבואו ויעשו את הדברים האלו. אני הייתי מצפה מאלו שמגיעים גם להפגנה, לנהוג באיפוק, להתייחס אליו, כאילו הוא אוויר. בוא תראה מה עושים הפגנות השמאל. בוא תראה מה עושים... עוד יותר גרוע. הרבה יותר חמור מהדברים שהם עשו. אני יודע. תקשורת מתנפלת רק על אנשים שכביכול בימין. טוב, לדעתי לא עשו לו שום... מצינו, יותר מדי אברמוביץ' כבר הרסתם לי את היום. יאללה, מספיק. בואו נעבור מ-12 לתאגיד, כי יש לנו איזה סקר קטן שעשינו, עוד אתמול. בואו נראה אותו. לאן תאגיד השידור הציבורי, לאן? הנה, תראו על המסך. זה טוויטר, 1532 גולשים שהגיבו שם, ומה שכן צריך לומר, תורידו רגע את הסטרייפ הזה, זה לא עכשיו, מה שכן צריך לומר שהטוויטר, בניגוד למה שאומרים לנו כל הזמן, פייסבוק, ימין אצלכם, זה טוויטר, יש לי פה הרוב זה שמאל, בחשבון הזה. ערוץ ציבורי חשוב, כתוב 14% אמרו שהערוץ הזה הוא חשוב, כנראה העובדים כתבו. הם כולם שם, אני אומר לך, הם כולם שם. ובטוויטר. ולסגור הוא מיד 86%. מדהים. וכאן גם חשפנו בימים האחרונים, חשפנו. אנחנו מדברים, הראינו את זה עוד שוב, הראיתי את זה כבר גם בעבר, שכל אדם, יש לך רכב, יש לך זה, אתה משלם 156 שקלים. כל כך מיותרים. הם כל כך חצופים. זו גניבה. הם כל כך גונבים את כספי הציבור שלנו ומצפצפים עלינו. ומשדרים את מה שהם רוצים מניגוד בעצם תוך כדי פגיעה מאוד חמורה במדינה שלנו. מה זה מזעזע? יש שם תוכניות, אני לא רוצה להזכיר את השמות שלהם, זה פשוט מזעזע. הערוץ הזה חייב להיסגר וכמה שיותר מהר. הסקר הזה מוכיח שהשאלה היא לא שאלה פוליטית, היא שאלה כלכלית. ואנשים חכמים מבינים שכלכלית אין מקום לתאגיד הזה. גם כלכלית וגם ציבורית. טוב, חברים, בואו נתקדם. אברמוביץ' מספיק עם התגובות האלה גם על המסך. תודה לכם. בואו נעבור לסרטון של מאור מזרחי מאלי. חשוב מאוד. בושה וחרפה, חברים. בושה וחרפה מדינת ישראל 2020. על כל קשקוש בכפר ערבי, צהל והמשטרה ישר מחפש את היהודים. אבל הטרור שקורה אצלנו ומאות אירועים בשבוע, אף אחד לא עושה עניין, נכון? והטרור הזה נמשך, חברים, כן, הוא נמשך. אף אחד לא עושה כלום. לא מעניין אף... חזק, חזק, דיבר לעניין. תבוא להחליף אותי פה. כן. מצוין. שמע, בושה וחרפה. אתה מתעסק כל הזמן עם העצורים היהודים. כן. ובואו נשים את הדברים על השולחן, רובם משוחררים תמיד. נכון. רובם משוחררים, מגלים שלא היה, כן היה. עכשיו בואו נספר את הסיפור, מה שסיפרנו לכם, תראו את הדבר ההזוי הזה. קדימה. בואו נזכיר את זה שלפני שבוע פורסמו בערוצי התקשורת, התקיפה בחברון, תקפו הם... כן, יום שישי בלילה. בדיוק, יום שישי בלילה. את אותו ערבים שחייל גולני עזר לו. וזה. ומה עשו משטרת חברון, כאשר הם לא סיננו את רעשי הרקע, עוצרים, חמישה חשודים באירוע הזה. באים, עוצרים אותם, אגב, חלקם קטינים נעדרי עבר פלילי, מעריכים להם את המעצר ביומיים, ואז משחררים אותם. ואנחנו מגיעים למסדר זיהוי, מסדר זיהוי שעושים גם לחייל וגם לאותו מתלונן, ובמסדר זיהוי מסתבר שלא זוהו על ידי המתלונן והחייל אף אחד מאלו שנעצרו. המתלונן שהיה במקום, שראה אותם, מה שנקרא פייס טו פייס, מציבים לו חמישה מסדרי זיהוי, ואף אחד מהם הוא לא מזהה, חמישה לחשודים, חמישה מסדרי זיהוי, אף אחד מהם הוא לא מזהה, לא רק שהוא לא מזהה, הוא גם באחד ממסדרי הזיהוי מצביע על מישהו שהוא חף מפשע. שתבינו. ששמו לבלבל, כאילו. בדיוק, שמים 8 תמונות, ומהתמונות האלו צריך... וגם החייל לא זיהה, הבנתי. וגם החייל
לא זיהה. אגב, החייל באיזשהו מסדר זיהוי הצביע על מישהו, אבל הוא אמר שהוא ראה אותו לפני האירוע, על אחד מהחשודים. אז זה יכול להיות שהוא סתם ראה אותו באירוע, כן. בדיוק, הוא ראה אותו לפני. אבל העיקר לעצור, לא מסננים. בקיצור, חמישה בחאווה, מה שנקרא. נכון, בדיוק, שהיו מצויים גם במעצר 48 שעות, ואני מזכיר, זה אנשים נעדרי עבר פלילי, כולם, כל החשודים נעדרי עבר פלילי היו במעצר 48 שעות, היו מצויים בתנאים מקדימים. מי מפצה אותם? מעצר מי מפצה בית, אותם? קטינים שלא יצאו לבגרויות ולא יצאו למתכונות והפסידו את הבגרויות של כיתה י' א' וי' ב', אף אחד לא מפצה אותם, אבל קודם כל צריך למה שנקרא להסביע את הרעב של התקשורת עם של ארגוני השמאל. כן, תקשיב, עם הסרטון המגמתי והארוך הזה, ואני מזכיר לך את זה שאני כחלק חלק מהדיונים. אני רוצה לשאול אתכם. חשוב. הוצאתי מהפייסבוק של המתלונן שהוא משתף את היטלר ואת סטלין, משתף אותם בצעדת פריז. אותו זה שחייל גולני הגן עליו. שמשתף אותם בצעדת, אני מזכיר לכם, בפיגוע שהיה בפריז ב-2015, היה צעדת פריז שבו לאור הפיגוע בהיפר הקשר, והוא מה הוא עשה בפייסבוק? הוסיף על צעדת פריז, הוסיף את מי הוא מצא להוסיף בתמונה בפוטו מונטאז' את היטלר ואת סטלין, אוהבי יהודים. זה חמור בצורה. אני אשאל אותך לפני שאתה, זה היה קורה לערבים? היו עוצרים ככה ערבים? זה לא היה קורה לערבים, ותקשיב, אנחנו כל הזמן מסתכלים על המקרה הספציפי, יש פה רדיפה של יהודים, אני רוצה שנייה להבין, יש רדיפה של יהודים ואפליה לרעה שלהם לעומת הערבים. עכשיו בוא רגע נבין, מי שרוצח כמעט תמיד זה רק ערבים, רוצחים יהודים. אצלנו במדינה אנחנו מתנהגים כמו השלטון הבריטי בתקופת המנדט, ואפילו עוד יותר גרוע. הלו זה לא יעלה על הדעת, ההתרפסות הזה בפני הערבים. הרדיפה הזו אחרי היהודים שבאה בעצם להסביע, כמו שאת אומרת, ארגוני השמאל, את הבגץ. הבגץ הזה, רבותיי, שוב אני חוזר, עומד מאחורי כל הדבר הזה. הבגץ זה הראש הזה שמנהל את כל הגוף הפוסט-ציוני הזה שאנחנו רואים אותו, שיש לו את ארגוני הקרן מצד אחד, שיש לו את התקשורת, אברמוביץ' ושוט, בצד השני. אנחנו את הדבר הזה כבר צריכים לעקור מהשורש. ודרך אגב, אני אומר לצופים פה בבית, אני יודע שאתם מסתכלים, אני יודע שאתם אומרים, טוב, אין מה לעשות, בטח שיש מה לעשות, זה אתם. זה אתם, זה כל אחד מהצופים כאן בבית. הוא צריך להבין שזה הילדים שלו וזה הוא עצמו. הוא צריך לזעום, הוא צריך לכעוס, הוא צריך לבוא ולהגיד, אני לא מוכן לדבר הזה יותר. אנחנו צריכים לקבל כוח ולהפעיל לחץ. אני חושב שגם חברי הכנסת שלנו צריכים משהו פה לעשות עם החוק. אבל צריכים להפעיל עליהם לחץ. למעצרי שווה האלה. על פיצוי. בועז, צריך להפעיל עליהם לחץ. ולחייב את מי שעוצר אותם סתם. אנחנו פועלים בנושא הזה, אגב, זה שמשוחררים, אנחנו לא מפסיקים, אנחנו פועלים גם בתביעות לאחר מכן, אבל אני רוצה להגיד משהו. משטרת ישראל מאבדת את ההיגיון, מאבדת את המידתיות, כשמדובר בתיקים של יהודים מול ערבים. היא לא מאבדת, זה מדיניות. זה מה שאני אומר. וזה עניין של תקשורת. הם רוצים להסביע את הרעב של התקשורת. זה מעבר לזה, אביחי, זה מעבר לזה. תקשיב, המשטרה בכלל להישתת על ידי בגץ ויועץ המשפטי לממשלה. אלה בכלל פוסט ציונים בכלל, הם בכלל לא ציונים. בוא נבין רגע. אין יותר ציונים במערכת המשפט. אם אנחנו לא נבין את זה סוף סוף, אם אנחנו לא נעקור אותם משם, זה הסוף שלנו. תקשיבו, אנחנו חייבים לעשות פה משהו. זה לא יכול להימשך יותר הדבר הזה. הרדיפה הזו אחרי יהודים לא יכולה להימשך. אנחנו צריכים לרדוף את הטרור הפלסטיני. אפס סובלנות לטרור פלסטיני. אפס. ואני אומר, אנחנו לא נכיל את זה יותר. אנחנו צריכים לרדוף כל מחבל, ואחרי הסביבה שלו, ואחרי מי שתומך בו, ולהניש אותם, אנישה קולקטיבית קשה ביותר. אני אומר לכם, אנישה גם טריטוריאלית. אנחנו צריכים כבר להבין, כמו שעשינו פעם, אנחנו צריכים לחזור עכשיו ל-1948, רבותיי. אנחנו אוטוטו, תקשיבו טוב, אוטוטו, אנחנו חוזרים ל-1948. המאבק על הבית לא הסתיים. טוב. מלחמת עצמות הולכת לחזור לפה. אנחנו מנשה כותב, חייבים לעשות ניקוי עורבות, יסודי מערכת המשפט, הפרקליטות והמשטרה. אמיר כותב, משטרה פוליטית, עוד המון המון תגובות בעניינים האלה. תודה גם לכל מי שמפרגן כאן לתוכנית. אני רואה את התגובות, הפסקה קלה, ואנחנו מיד חוזרים. טוב, אני מסתכל ל-10:47, השרה רגב עוד לא תקנה עדיין את התקנות. אנחנו מחכים לראות. עד הבוקר אפשר עוד לעשות את זה. ואני יודע, אני גם יודע למה אני אומר את זה, כי היא באמת מסוגלת. היא לא, שהיא רוצה... בועז, היא תעשה את זה, זה תיקון חצות. היא תעשה את זה בחצות. כמו שיש תיקון חצות, תיקון חצות. מתאים, אתה יודע מה, אני מוכן גם עד אחת בלילה, שתיים, הכל בסדר. טוב, אוהב אותך מירי, אל תקחי את זה ככה, אבל אני אוהב את השבת יותר, מה לעשות? כולנו. ברוך יוסף מנשר, הנה הסרטון החשוב שלו. בועז שלום, אני צופה בכל יום בתוכניותיך, רק ערוץ 20. היום צפיתי בהצבעת חוק יועמ"ש,
בחירת היועמ"ש על ידי השר שהגיש חבר כנסת כהנה מימינה. מילים שאתה אומר על חברי הכנסת מהליכוד הם צמחוניים. אתה אומר עליהם פחדנים. אני רוצה לומר עליהם מילים יותר בוטות, אבל ידוע שלא תאמר אותם בשידור. הימין אינו ראוי למשול. בושה. הימין והשמאל יחד עם יצבק הצביעו נגד החוק. בושה, בושה. אני חייב לומר לברוך יוסף, לדעתי, אתה נפלת בפח פה. אתה תעצבן כמו קודם שלא יתפרו לך תיק. כן, אני אומר, לדעתי נפלת פה בפח, ואני אסביר גם למה. ימינה מגישה הצעה לכאורה ראויה, שבזמנו הגיש הצעה דומה גם מוכנה בזמנו, חוק יועמ"שים כזה, שמתייחס לא ליועמ"ש הראשי לדעתי, רק ליועמ"שים של משרדים, אנחנו גם בעד, ללא ספק, אבל יש רק בעיה קטנה, יש לנו ממשלה, יש לנו ממשלת אחדות, ממשלת האחדות הזו לא יכולה לקבל, וכולם יודעים את זה, לשנות את הסטטוס קוו, ולכן היא נאלצת לדחות את זה. עכשיו, מה שמעניין הוא, זה דווקא אצל ימינה. כי ימינה, בזמן שאוחנה הגיש את החוק המקורי, הייתה אחת שקוראים לה אילת שקד, שלדעתי בימינה, כן? והיא פשוט תרפדה את חוק היועמ"שים. אני ראיתי את השינוי שהיא עשתה לחוק של אוחנה בזמנו, על ידי שהיא פשוט הכניסה איזשהם אישורים שנדרשים מהיועמ"ש עצמו. אילת שקד, כפי שציינתי פעם אחר פעם, כל הזמן פעלה כדי לקדם את האינטרסים של היועמ"ש ומערכת המשפט. למעשה תרפדה את החוק הזה. אבל עכשיו, כשהיא רוצה לנגח את הממשלה של נתניהו ולנסות להפיל אותה, להפריע ולהציג את עצמה כביכול כאיזושהי, בכלל את ימינה, כלוחמים למען נגד מערכת המשפט, פתאום מגישים את ההצעה הזו, רבותיי. זה מה שחמור בעיניי. לכן אני אומר, ההצעה גם העיתוי אתה אומר וגם העיתוי היה איזה מין תרגיל כזה, זה מין תרגיל. והנה הצופה שלנו כבר עכשיו חושב שחברי הליכוד הם חדלי אישים וחברי ימינה הם בסדר. אני אומר לדעתי, כל הפוליטיקאים חדלי אישים, לא רק מפלגה כזו, מפלגה אחרת. יש לנו פה בעיה בסיסית. אני חייב לומר שאנחנו צריכים לראות פוליטיקאים לוחמים באופן, לחלוטין ברמה אחרת. אבל כרגע, מה לעשות? בגלל הסיטואציה שנוצרה של ממשלת האחדות, אין לנו את זה. חברת הכנסת שקד ובנט, כבר זה לא הדוגמה הראשונה. יש מספר דוגמאות שהעמדות שלהם הן נגזרות של הפוזיציה שהם נמצאים. אם הם מצויים בתוך הממשלה, הם תומכים בנתניהו ב-99% ממה שהוא מציע, ותומכים בראש הממשלה. כשהם נמצאים בפוזיציה אחרת, כשהם נמצאים באופוזיציה, אז השינויים, הנה גם בפרסום שהיה בועז, שפרסמת בכל הנושא, כששר הביטחון בנט היה את אותו שינוי של התקנות שהוא עשה. BDS, כן, זה הלל ביטון רוזן, חתם, הוא לא עשה תקנות. הלל ביטון רוזן, אז גם, הרי זה ברור שהעלה עכשיו, שאלו עכשיו את אותו חוק, זה היה ברור מראש שהוא לא יעבור. הוא לא יעבור, ברור, ולכן אפשר להעביר אותו. זה היה קרוב ולהראות, חבר'ה, הנה, אתם רואים, כשנמצאים שם, הם לא משתפים פעולה איתנו. טוב, בואו ברשותכם נעבור. הנה, דיברנו על משטרה וטיפול. יקירנו, הוא כבר יקיר התוכנית, אמיר אברמזון מטר, שכל הזמן שולח סרטונים מעניינים. הנה, עוד משהו מעניין. בזכות התוכנית, הנה. ערב טוב, בועז. מדבר אמיר אברמזון. רציתי לעדכן אותך שבאחד התוכניות האחרונות אני סיפרתי לך על תלונה שהוגשה במשטרה באזור המרכז שבו התלוננו על נושא של הסתה נגד ראש הממשלה בכך שקראו לו היטלר ועל סחר בסמים. לאחר התוכנית כנראה שאו שאמיר אוחנה או שמישהו מהמשטרה שמע את מה שאמרתי, והמתלוננת הוזמנה לאחר כבוד היום או מחר להגיע למשטרה ולהביא איתה את כל החומר. אז אם ככה, התוכנית שלך עושה את מה שהיא צריכה לעשות, ועל כך תודתי. תודה ולהתראות. התודה קודם לך, אמיר, כי אתה שלחת לנו את הסרטון, אנחנו הבאנו לכאן, ואז מטופל. תגידו, אגב, אני... או שאני טועה, לא שמעתי איזה גינוי של הנשיא. אין סיכוי. כשמדובר בראש הממשלה שקוראים לו היטלר, אבל כשמדובר באברמוביץ' אמרו לו דברים הרבה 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 פחותים ממה שהם אמרו על ראש הממשלה. ריבלין, אתה נשיא ריבלין, באמת, איפה היית? איפה היית הנשיא ריבלין שאמרו על ראש הממשלה היטלר? איפה היית שמאיימים לרצוח אותו את משפחתו? שמעתי את הגינוי. איפה היית, אדוני הנשיא ריבלין, שאימו לזרוק בקבוקי תבערה על בלפור? איפה היית שכתבו, רק חשפנו לפני שבוע, כדור בראש לראש הממשלה? כך כתוב. איפה היית עם כל הדברים האלה? איפה, אדוני נשיא המדינה? אבל זה נתניהו, זה לא מעניין אותך. פוליטיקה מסריחה וקטנה, אה? ככה אתם נראים כולכם, אבל אברמוביץ',
כן. חברים לנשק אתם. ודאי. ככה זה עובד. עוד לא סיים את הרעיון, הוא כבר גינה את מה שהיה. לא, נראה לי הוא אמר לו, תשמע, אני הולך לשם, ותדע, תהיה מוכן כבר עם הודעה לתקשורת. כשאני עוסק בעבירות האלו של חופש הביטוי, אתה מבין באופן ברור וחד משמעי כמה הם, הרי אתם יודעים, בשביל להגיש כתב אישום בעבירות של חופש הביטוי, של הסתה וכדומה, יש אחת שמחליטה אם יוגש כתב אישום או לא. קוראים לה נורית ליטמן, היא המשנה לפרקליט המדינה. ואתה מבין כמה יש הבדל כשמדובר בימין זה הסתה, וכשמדובר בשמאל זה חופש ביטוי. יהודית כותבת לי שאני עושה ככה על השולחן ושומעים את הטבעת. הנה יהודית, הטבעת בצד, תזכירי לי כל תוכנית, עכשיו לא שומעים. לא שומעים, טוב. נשיא המדינה, טוב, בואו נקפוץ לטבריה, איזו עיר זו טבריה, במיוחד שרון קובי לא שם, הנה הסרטון של מאיר אוחנה. ערב טוב, מאחוריי הכנרת, לפני כשעה קלה, ברוך השם, הסגר החלקי נהיה עוד יותר חלקי על טבריה, ובאמצעות לחץ לתושבים, וכמובן הרשות שמאוד קשובה לתושבים, בממשלה החליטו לצמצם את הסגר, שזו החלטה מאוד טובה, וכתחילה הייתה טעות, אבל טוב שהם חזרו בה. רק לצערי, הנתק התדמיתי כבר נעשה. לכן זה המקום לבוא ולפעול ולהגיד, לבוא לכולם, לנפוש בעיר דבריה. דבריה משבת התיירות, ותיירות פנים כרגע זה המצב. דווקא עכשיו חופשה בישראל, ודווקא עכשיו חופשה בעיר דבריה. זה המסר שאני מעביר דרככם, ערוץ 20, תודה רבה. תודה לך, מאיר אוחנה היקר. תראה איזה סבבה אנחנו איתך. אפילו את הכיתוב שמו לך לפנים, מסכה כפולה. טוב, זה יש, הם צלמים למטה, אבל לפחות לרוחב, יש כדי לגובה. חברים, לרוחב, לא מאמר, צילם, בסדר, כן. תראה, אני חושב שאנחנו מקלים ראש בעניין של הגל השני הזה. שים לב. מסכים איתך לגמרי. אתמול 456 נדבקים חדשים, זה יותר מעשי שהיה באפריל. שתבינו, אנחנו בתוך גל שני, אמנם אנחנו מקלים ראש, אבל אנחנו בתוך גל שני. ואני אומר שהבריאות היא לפני הכל, גם לפני הכלכלה. ואם צריך לעשות סגר, ואם יש מקומות באמת שנבדקים והם מקומות אדומים, אז צריך לעשות סגר. אנחנו יודעים שהכלכלה היא מאוד חשובה, אבל אני חושב שאנחנו מקלים ראש בתקופה האחרונה, במיוחד בגל הזה של הקורונה, מכיוון שהכל פתוח. ואם הדברים האלו ימשיכו וההתנהלות והקצב ההדבקה הזה ימשיך, לשיטתי, עם כל הקושי שבדבר, הכלכלי והחברתי, צריך לחזור ולעשות את אותם הפרדות חברתיות. אני קודם כל מסכים עם אביך לגמרי, אתה ממש צודק. אני רוצה עוד פעם להזכיר, יש לנו איזושהי התחושה שלי בכללי שאנשים פשוט... הסתיימה כאילו... לא, כן, אתה יודע, כן, צריך לשים מסכות, טוב, נשים מסכות כאחרים, כי אומרים לנו לשים מסכות. לא, רבותיי, צריך לשים את המסכות, כי אנחנו חייבים לשים אותם, זה הדבר היחיד, הכי חשוב. 99.9% שאם שמת מסכה לא תדבק. בוא נתחיל עם זה. ואם אתה לא תדבק... וגם לא תדביק. ולא תדביק, יש סיכוי טוב שההורים שלנו יחיו. האנשים המבוגרים ישרדו את המחלה הזו, בייחוד הם ההרוגים. עכשיו, מה שאני רואה כל הזמן, אצלי, אני חייב לומר, יש לי משרד בבני ברק, אני כל הזמן רואה את התופעה הזו. התופעה הפסולה הזו שאנשים פשוט מזלזלים והם מנסים להתחכם, כל הזמן מנסים ללכת בלי מסכות, צריך להביא, להעיר להם כל הזמן, לבקש, אומרים, לא רבותיי, זה התפקיד שלכם. אני מבקש, אגב, מהצופים שלנו, מכל הציבור, תתחילו בעצמכם לדרוש מאחרים גם לשים מסכה. אני למשל נכנס למעלית, או נכנס לכל מקום, אני רואה מישהו בלי מסכה, אני אומר, אדוני, שים בבקשה מסכה. אני לא מתבייש להגיד את זה, ואנשים, אני חייב להגיד לכם, ברגע שאתה אומר להם, שים בבקשה מסכה, שמים את המסכה. אם כולם ינהגו כמוני, אני מניח שגם אתה נוהג ככה, אז אנחנו פשוט נהיה כולנו עם מסכות, והגל הזה ייפסק, נוכל לחזור הרבה יותר מהר לחיי כלכלה נורמליים וטובים. זה מאוד פשוט לדעתי. טוב, איריס לוי מזכירה לי, בוא, אז אל תשכח את הטרור המושתק. האמת שהכנו ואפילו שכחנו והזכרת לנו, אז הטרור המושתק, בואו תשימו לנו למסך ואני אקרא מהסלולר, קדימה. לא צריך מהסלולר, יש לי פה על המסך. ערבים השליחו אבנים לעבר אוטובוס סמוך לאלפואר. ערבים רגמו באבנים כלי רכב שחלפו סמוך לעיקול 160 ליד חברון, זה בין קריית 4 לחברון. ערבים השליחו אבנים, הושלחו לעבר כוחות משטרה שפעלו באזור עיסאוויה בירושלים, אבן הושלחה לעבר בית יהודי בעיר עתיקה בירושלים, ואבן הושלחה לעבר רכב שחלף בציר שבין תפוח לאריה. לפחות 12 פיגועים שבוצעו ב-24 שעות האחרונות. חג'בי, כמה DNA יש פה? לפחות 42. אבל אני רוצה להגיד לך משהו. טפל בזה, זה הריבונות האמיתית. טפל בפעולות טרור האלו, כשנטפל בפעולות טרור האלו, זאת תחילת הריבונות האמיתית. כמו שמטפלים בעבירות
מבחינת המשטרה, עבירות טרור לשיטתם, כתיבת גרפיטי של יהודים כנגד ערבים, הם יטפלו בזה, כמו שמטפלים בעניינם של יהודים, זאת תהיה הריבונות האמיתית. נכון. כן, יעל ברכה כותבת, מי שבלי מסכה, אני לא נותנת לו להיכנס למעלית. הייתי בסופר פארם השבוע, ועמד איזה מישהו, מבוגר, ומישהו לידו, שככה היה לי טוב מטר וחצי ממנו, שני ממסכות. גם אני הייתי מסכה. הוא מסתובב עליו זה שהראשון בקופה. אתה לא מבין שני מטר! אתה כבר לא יודע מה לעשות, כאילו, מה להגיד לו, אתה צודק, לא צודק, זה מסכן, שמר, אז היה פספס, אתה... עוד היו מסכות, זה טוב. אבל אתם רואים שזה מתחיל, זה חודר, זה חודר, אבל מיוחד למבוגרים. אבל תראה, הצעת חוק הבאה שחובה מסכה, אבל אתה גם חייב מטר בכיס. כדי לדעת שני מטר. חייב גם מטר בכיס. יש היום באפליקציות, אפליקציות, אתה עושה זה, ואתה בודק. טוב, אני... כשאגיד לך הטלפון... אני אולד סקול. אתה לא אולד. זהו, עד כאן האולפן הפתוח. עוד אילן ציון, תודה רבה לך. זהירות עם האופנוע, יש פה אופנוע ירוק, מכבי חיפה, חבל לך על הזמן. אביחי חג'בי, תודה רבה גם לך. תודה, לילה טוב לצופנו. המצפים לנו לתוכנית הבאה. יפה, אז מחר אנחנו נהיה כאן עם התוכנית הבאה. לילה טוב, חברים, המשך צפייה מהנה מירושלים, בירתנו הנצחית והשלמה. לילה טוב.